מה נשמע? כאן נועה הרפז מהיברו וספאטלייט, והיום אני רוצה להכיר לכם חמישה שירים, את חמשת הקלאסיקות הגדולות שכולנו גדלים עליהם כאן בישראל כילדים. אלה שירים כל כך יפים שאנחנו אוהבים להקשיב להם גם היום כשאנחנו מבוגרים. אז אני רוצה שתכירו אותם, ובמיוחד בשביל זה אני בעצמי הקלטתי לכם את השירים, אני אשיר לכם אותם ואני ממש מקווה שתהנו ותאהבו אותם. אז מוכנים? יאללה, let's go! אז השיר הראשון הוא מתוך הכבש השישה עשר. יהיו עוד שירים בחמישה האלה מתוך הכבש השישה עשר. הכבש השישה עשר זה היה תקליט, תקליט לילדים. זוכרים שהיה פעם ויניל? אחד התקליטים הקלאסיקות הגדולות שלנו. מי שכתב את זה זה יונתן גפן, אחד המשוררים הגדולים והפזמונאים הגדולים שלנו. והרבה מהשירים שלו היו כתובים לילדים, אבל בעצם גם לנו, המבוגרים. אז זה אחד השירים שאני הכי הכי אוהבת. אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה. אני אוהב ימי הולדת, שקיות עם דברים טובים, את השמש ואת הירח וגם כמה כוכבים. אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהב את גלית בעיקר עם צמות זאת עם הנמשים ואת זאת עם הגומות. השיר השני נקרא פזמון ליקינטון. כתבה אותו לאה גולדברג, אחת המשוררות הגדולות שהיו פה. זה למעשה שיר ערס לילדים, ויקינטון זה שם של פרח. וזה באמת שיר שגם אנחנו כמבוגרים תמיד מתרגשים לשמוע אותו, כי גדלנו עליו. מי שהלחינה, מי שעשתה, כתבה את המוזיקה של השיר, נקראת רבקה גבילי. וכשהיא שמעה את המילה יקינטון, זה היה נשמע לה זר, משהו מעולם אחר, משהו קצת יפני. והיא כתבה את הלחן בסולם הפנטטוני, שמשתמשים בו הרבה במזרח הרחוק. ויכול להיות שאם תקשיבו טוב, תוכלו לחוש ולהרגיש שיש משהו בשיר הזה קצת עם צליל יפני, קצת מהמזרח הרחוק, אבל מאוד מאוד ישראלי ושלנו. אז אני מקווה שתאהבו. מוכנים? לילה לילה מסתכלת הלבנה בפרחים אשר הנצו בגינה בפרחי היקינטון בגננו ואומרת הלבנה לעננים תנו טיפה ועוד טיפונת לגנים שיפרח היקינטון בגנינו הקטון. כך אומרת הלבנה לעננים. השיר השלישי גם הוא מהכבש השישה עשר. זוכרים את השיר הראשון? אמרתי שיהיו לנו שלושה שירים מהתקליט הזה, הדיסק הזה, מה שזה לא נקרא היום. זה באמת תקליט מאוד חשוב, אחת מהקלאסיקות של התרבות הישראלית. והשיר הזה נקרא גן סגור. לא כל כך כיף לראות גן סגור, נכון? בחמש אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. הנדנדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים כי הגן שלנו סגור.
קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מן מגדל קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מן מגדל אתמול בחמש אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור הגן שלנו סגור הגן שלנו סגור השיר הבא הרביעי נקרא ילד אתה שואל כתב והלחין אותו עוזי חיטמן ילד אתה שואל ואבא לא תמיד יודע ילד רוצה תשובה ואבא לא תמיד מוצא זה נכון שאבא יודע לשחק ולבנות ארמונות על המים הוא ממציא סיפורים ואתה צוחק והאור מתמלא בעיניים אך עם יד על הלב גם אם זה כואב אבא לא יודע הכל אבא לא יודע הכל תדע ילדי כשרק תהיה גדול ילד אתה שואל ואבא לא תמיד יודע לשמוע בכיף, זה שיר אחרון מהכבש ה-16 גם, השיר השלישי שלנו שמדבר על כמה כיף פשוט ליהנות ולנוח ביום שבת אז שיהיה לכם סוף שבוע נפלא מקווה שפתחתי לכם ככה מוזיקה חדשה ושתרצו ללמוד עוד ולשמוע עוד שיהיה אחלה סופש ביי בחזרה אפשר לכתוב פרחים